יודעת משהו נשמה? אני יודעת מה את אומרת, אנחנו לא בימי הביניים, לאנשים בגילי בתנך כבר יש שמונה ילדים. לא, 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 ממש לא. אני ממש גאה בך. באמת? לגמרי, באמת, נשמה, מה, אם ככה את מרגישה וזה מה שאת חושבת, הוא יכול לחכות. הוא יצטרך לחכות. מי לך תמיד מבינה אותי, יו. אני לא רוצה לאבד אותו. איזה לאבד אותו? מה, נורמלי, תגידי לי? הבחור אוהב אותך, ואת אוהבת אותו, מה את מוטרדת? חוץ מזה, שתדעי לך שההימנעות הזאת רק מגבירה את המשיכה. יש משיכה, כן? יש, יש משיכה. תגידי לי, חלי ואנה, יש מצב שאת אומרת לי את זה רק כי את לא רוצה להישאר בתולה האחרונה בצהל? ברור!